לכאורה זאת הייתה רק עוד הפגנה פרו-פלסטינית נגד ישראל. הפגנות מהסוג הזה מתרחשות כמעט מדי יום באירופה, במקומות אחרים בעולם. אפילו את מיצג הדם הזה כבר ראינו בגרסאות כאלה ואחרות. מכונת התעמולה והשנאה נגד ישראל לא עוצרת לרגע בכל תחום. בדיפלומטיה, בעסקים, באקדמיה ועכשיו גם בכדורגל. והנבחרות לא חיות בחלל ריק. הם קיבלו איומים של מכתבי איומים על החיים של המשפחות של השחקנים, וכשמתחילות המשפחות של השחקנים להתקשר לשחקנים ולהגיד אנחנו מבקשים שלא תיסעו לישראל, זה חלק מהמחיר שאנחנו משלמים על המלחמה כאן שלנו על הבית. אז אם אתה שואל מי השם, השמה מדינת ישראל שקמה לפני 70 שנה. אל מול המציאות הזאת התייצב ביממה האחרונה בישראל עדר של פוליטיקאים ועיתונאים ששועט קדימה. הבעיה לשיטתם היא לא הכניעה הארגנטינאית והאיומים הפלסטינים על מסי וחבריו, הבעיה היא שרת התרבות והספורט מירי רגב. הכל בגלל רגב והירושלים שלה. אילו המשחק היה נשאר בסמי עופר בחיפה, סביר להניח שהוא גם היה מתקיים. אז לקחה השרה מירי רגב את המשחק. והמיסה עליו קודם כל את עצמה, ולאחר מכן את שנת ה-70 למדינה, ואת ה-BDS, ואת ירושלים. כמו שראש הממשלה ירים טלפון לנשיא ארגנטינה, או לראש ממשלת ארגנטינה, הוא צריך היה היום לפטר את מירי רגב. מאחר שלא סביר שזה יקרה, אני חושב שיש פה בהחלט מקום לתביעה ייצוגית נגד מירי רגב, בשם הגנת הצרכן. אל האות הזה שניתן אמש הצטרפו במהלך היום שורה של פוליטיקאים מהיציע. יושב ראש האופוזיציה הרצוג כותב שמדובר בגול עצמי מרהיב לכל דוברי השלטון שמבטיחים לנו שמצבנו המדיני מצוין, כישלון מהדהד של ממשלה שתומנת את ראשה ולא קוראת את המציאות. יושב ראש יש עתיד לפיד כתב שהבעיה הגדולה ביותר של הממשלה הזו היא שהכל חלטורה. ושימו לב למשפט המחץ של לפיד, שרת התרבות מתחפשת לשרת החוץ רק כדי להידחף למצלמות, ובסוף אף אחד לא עושה את העבודה וארגנטינה לא תגיע לישראל. שפשפנו את העיניים פעם ופעמיים, יאיר לפיד מאשים אחרים שהם מתחפשים לתפקיד שר החוץ? יאיר לפיד? בכיר אחר בממשלת הצללים הזאת, יושב ראש העבודה גבאי, מסביר שחטפנו פצצה לפנים. כך מתחיל צונאמי בינלאומי. ראש ממשלה שאכפת לו מירושלים לא היה מאפשר לשרת התרבות שלו להפוך כל דבר לפוליטיקה כדי למצוא חן בעיני חברי מרכז הליכוד. ראיתם נכון, ירושלים זה רק כדי למצוא חן בעיני חברי מרכז הליכוד. לפי המשוואה הזאת של גבאי, גם הנשיא טראמפ העביר את השגרירות לירושלים רק כדי למצוא חן בעיני החבר'ה האלה בביתן, בגני התערוכה. ובנימה רצינית יותר, האם העברת המשחק לירושלים זה הדבר שהביא לביטול שלו? איזה מזל שאצל חברי הכנסת של הרשימה המשותפת תשמעו את האמת בפנים. העניין הוא ירושלים או בכלל משחק בישראל? הייתי אומר גם וגם. העניין הוא שזה בירושלים, זה רק הקצין את מצב הדברים. זאת אומרת, יש את הטענה העקרונית שממשלה שמתכחשת לזכויות העם הפלסטיני, ממשלה שמרחיבה התנחלויות בניגוד לדעת הקהל הבינלאומית, וממשלה שלא מגיע לה פרס מהקהילה הבינלאומית, דמות המשחק הזה בישראל. עכשיו, כי זה בירושלים, זה על אחת כמה וכמה. כמו מהלומה לבטן הרכה, שותפה היום שוב התמונה הזאת של הילד דניאל טרגרמן, זכרו לברכה, לבוש במדי נבחרת ארגנטינה. לפני 4 שנים נרצח דניאל מפגיעת פצמר בביתו בנחל עוז. לא התנחלות, לא כיבוש, על גבול הרצועה שעזבנו עד הסנטימטר האחרון. תזכורת כואבת לכל מי שמתקשה להביט למציאות בעיניים.